אנחנו לא אורחים בארצנו. לא, זאת הארץ שלנו כולה. ועכשיו, מי שהיה לו, היינו צריכים להסתדר איתו איכשהו, כי גם הוא ישב פה, וצריך להיות הומני, והכל נכון, והכל טוב ויפה. הראה שהוא מייצג את האסלאמו-נאציזם העמוק ביותר, כמו שאנחנו לא מבינים, כמו שברור לנו, שאנחנו לא יכולים לחיות, איך אמר היטלר יימח שמו, אני לא יכול לחיות בעולם הזה אם יש יהודי אחד נותר בו. אנחנו לא נוכל לחיות בארץ הזאת עם אסלאמו-נאצי אחד שכזה נשאר בעזה. ואנחנו לא חזרנו לעזה, והפכנו אותה לעזה העברית. אתה רוצה להפוך את עזה לעזה העברית? חד משמעית כן, כי אם לא, אם עזה לא תהפוך יפו תהפוך לעזה. חברים, זה הסיפור. השאלה, אבל השאלה היא לא למד אין הגדרה.